טוב, כמו שהיה לכתוב פעמון, ובואו נתחיל פשוט. היה צעדה של מייקראפט בישראל, שהפרלמנט או משהו, הנה מחשיבות גם את חביטובוף, ויאללה. בואו נתחיל, הצעדה, שהתארחו שם אפילו כמה סרטונים, דוגמה מחשיבות לסרטון של זה, זוכר רק שבינתיים רק מחשיבות העלה הצעדה, וכתבו כל פעם שלטים לישראל, דוגמה, תודה רבה חיילים. יש כל כך הרבה, תודה שאתם שומעים עלינו הרבה שנים. כל כך הרבה שלטים. כל כך הרבה דברים, גם אני כתבתי. אחר כך שאני עכשיו אראה לכם את השלט שלי. כתבתי. הנה, עם ישראל חי. אחד ננצח. אוהבים אתכם. יד. אני עומד להתגייס, עוד שבועיים אני מקווה לתת את הטוב ביותר שלי, תודה. הוא עשה נון בכמובן. אוקיי, כאן איתו אני הכי מתאים בשרת. אוקיי, כל כך הרבה שלטים שזה מטורף. כמויות של שלטים. שאלת תוסיפו עוד כמה שיותר, כמו שום דבר לא יעצור אותנו, כי אנחנו עבד. הרשת עלינו כל כך הרבה שלטים, סיכויות שאני אספיק לראות את כולם. לראות למטה אם אתם הייתם בצעדה, ואם אתם רואים אותי אחד מהשלטים פה, אתם רואים למטה, עכשיו לכתבו פעמון. לא, כל כך הרבה ושלטים. וואו. אוקיי. מה זה? בהצלחה, אוקיי. תחזירו. הרבה. לא, הדבר הזה משתיר לי, הצ'אט. אוקיי. הרבה. ועכשיו יש כל כך הרבה לאגים. לשיבה אחת. עומס על הסרת. יותר מדי שחקנים. יותר מדי. יש לאגים. אנחנו תודה רבה לכם, אתם שומעים עלינו, בהצלחה בתפקיד שתהיה בריאות. אוקיי, לגבי אנגלית רשום. אוקיי, אז ככה שיראו את כולם כמה שיותר. אז כמו שאתם רואים, כל פעם הגיע שיהיה כמה שיותר שלטים, כמו שהגיע גם ל1,000 שלטים. עכשיו יש קצת עומס, יש 92 איש, שזה מעולה שלא יקרוס השרת. בהתחלה היינו איזה 300 ומשהו. עכשיו כמעט נגמרים כבר. נראה לי כבר הצעדה או משהו כזה. אתם רואים פה. משהו יותר טוב. יש פה בינתיים 707. 707. איך זה? מה? הורידו. תראו כמה שיותר. אני יודע שראיתי את זה עוד פעם, אבל אני חושב שעדיין לא ראו את זה. שתראו זה. הנה. הזכרתם שם לכתבו פעמון. ככה הרבה. זה האחים קוראים. לא כתוב עליו כלום. אוקיי, כל כך הרבה דברים. וואו. הרבה. עם ישראל חי. אוקיי, מה הולך פה כל כך הרבה? לא שראיתם את עצמכם. אוקיי, כמו שאתם רואים.
אנחנו כבר 937 שלטים, אתם יכולים לייק, סרטוף פעמון, ויאללה, ביי.